בסרטון קודם הסברתי לכם איך הופכים מספר למספר בינארי, וביקשתם ממני להסביר איך הופכים מספר בינארי למספר רגיל. אז בואו נתחיל. מספרים בינאריים מיוצגים על ידי הספרות 1 ו-0, ואנחנו מרכיבים אותם על ידי המספר 2 והחזקות שלו. המספר הכי ימני יהיה 2 בחזקת 0, אז 2 בחזקת 1, 2 בחזקת 2 ו-2 בחזקת 3. גם פה, 2 בחזקת 0, 2 בחזקת 1, 2 בחזקת 2, ואנחנו הולכים שמאלה, ככה. 2 בחזקת 0, יש לנו 0 פעמים, פה 2 בחזקת 1, פעם אחת. 0, אין לנו כלום, 2 בחזקת 3, יש לנו פעם אחת. 2 כפול 2 כפול 2, זה 8. ולכן המספר הזה הוא 10. אתם גם יכולים לבדוק את זה בגוגל, אתם רושמים binary to decimal, ואז יש מחשבונים שממירים לכם אותם. אם אני ארצה להמיר את זה למספר רגיל, 2 בחזקת 0 זה 1, 2 בחזקת 1 מופיע פעם אחת זה 2, 2 בחזקת 3 מופיע פעם אחת זה 8, 2 בחזקת 4 זה 16, 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2 זה 16. ואם אנחנו נסכום את כל הספרות, 16 ועוד 10, זה בעצם כאן 10 ועוד 16 זה 26, ועוד 1 אנחנו על 27, ואם אתם זוכרים מהסרטון הקודם, זה המספר 73, המספר האהוב על שלדון. אז יש לנו פה 2 בחזקת 0, 2 בחזקת 1, 2 בחזקת 2, ואנחנו ממשיכים. אז יש לנו פעם אחת 2 בחזקת 0, שכל דבר בחזקת 0 זה 1, חוץ מ-0 בחזקת 0. 2 בחזקת 3 זה 8, 2 כפול 2 כפול 2, ו-2 בחזקת 6 זה 64. אם אתם תעשו 64 ועוד 8, אתם על 72, 72 ועוד 1. זה 73. עכשיו הנה משהו מגניב, מה קורה אם יש לנו נקודה? אז כאן זה עדיין 2 בחזקת 0, כאן מתחילים המספרים השלמים, 2 בחזקת 1, 2 בחזקת 2, אבל כשאנחנו הולכים לעשרוני, זה יהיה 2 בחזקת מינוס 1 ו-2 בחזקת מינוס 2. אז 2 בחזקת 0 יש לנו פעם אחת, 2 בחזקת 0 זה 1, 2 בחזקת 2 יש לנו פעמיים, זה 4. אז יש לנו כבר 4 ועוד 1, 2 בחזקת מינוס 1 זה חצי, ו-2 בחזקת מינוס 2 זה רבע. ולכן 4 ועוד 1 ועוד חצי ועוד רבע זה 5.75, וגם את זה אתם יכולים לבדוק בגוגל.